אלן, זה פרק מיוחד מתוך סדרת פרקים שנקראת מגבירים את האור, שיצרתי לאחר אירועי השביעי באוקטובר והמלחמה שאנחנו נמצאים בתוכה. בימים כל כך מורכבים וקשים כמו הימים האלה, כשהכל כל כך שחור מסביב, מה שאנחנו יכולים לעשות זה רק להכניס עוד ועוד אור למרחב שלנו. ובמיוחד בשביל זה קיימתי סדרה של מפגשים מיוחדים שבהם ביחד עם אורחים שאני מביא, נביא לכם פרספקטיבות חדשות, כלים שעוזרים ובעיקר אנרגיה טובה ומעצימה. אני מקווה שתפיקו ערך מהסדרה המיוחדת הזאת, ואם אהבתם והתחברתם, אני אשמח גם שתשתפו את הפרק הזה עם עוד אנשים, כי במיוחד בתקופה כזאת צריך להגביר עוד ועוד את האור. אז אני מאחל לכם האזנה נעימה, ומקווה שיחזרו לנו ימים שקטים ובמהרה. הדבר היחידי הקבוע הוא שינוי. ובכל זאת, אנשים רבים חוששים ונמנעים מלעשות שינויים בחייהם. השינוי מוציא אותנו מחוץ לאזורי הנוחות ואל עבר חוסר הוודאות שלרוב מפחיד אותנו מאוד. ובכל זאת, ישנם אנשים שמוכנים להתמסר לתהליכי השינוי, ולא רק לשנות, אלא בעיקר להשתנות, ולהמציא את עצמם שוב ושוב מחדש. בפודקאסט עושים שינוי, תוכלו לשמוע את האנשים שמשחקים all in ועושים את מה שצריך, במקום את מה שנוח, כדי לחיות חיים מלאים ובעלי משמעות. בכל שיחה אנו צוללים לעומק התהליכים הפנימיים שהם עוברים, הטריגרים שמפעילים אותם, הפחדים והחששות, ההצלחות, הכישלונות, הפעולות שהם עושים וההתפתחות שהם עוברים. בכל שבוע תוכלו לשמוע את ערן שטרן ברעיונות מרתקים ומעוררי השראה עם אנשים שהפכו את השינוי לדרך חיים. לפרקים נוספים בפודקאסט תיכנסו לאתר doingchange.co.il או חפשו עושים שינוי באפליקציות הפודקאסט המובילות, iTunes, Spotify, Google Podcast ואחרות. אז ערב טוב, ערב טוב פרידי, ערב טוב לימור. ערב טוב לכולם. אני ממש ממש שמח לארח אתכם כאן. אנחנו בעצם בשבוע השני של ככה של כמה שידורים בכל שבוע, במה שקראתי לו מגבירים את האור, כי אני חושב שבתקופה כל כך חשוכה, הדבר העיקרי שצריך לעשות זה להכניס עוד ועוד ועוד אור, אז כיף שאתם כאן איתנו. נשמח שככה לטובת מי שלא מכיר, תציגו את עצמכם קצת, תספרו מי אתן, מה אתם עושות, ומשם לצלות פנימה. אני רק אגיד רגע ככה לאנשים שאיתנו, מוזמנים לשלוח שאלות בצ'אט, אנחנו תוך כדי השידור נתייחס לכמה שאפשר, ובסוף השידור אני נפתח גם ככה לשאלות, אז כרגע כדי שלא לנו הפרעות, אני שם את כולם במיוט, ואחרי זה אנחנו נפתח לשידור. אתם צריכות להוציא את עצמכם מהמיוט? יש. כן, יאללה. אז אני פרידי מרגלית, מייסדת שיטת המטאיזם. זאת ג'ויה כאן לידי, מייללת. אני עומדת בראש... קטע, גם בפעם הקודמת שעשינו לפני, לא יודע כמה שנים, ב-2018 לדעתי, היה כל הזמן חתול בשידור. כל הזמן, תקשיב, יש לנו חמישה, אוקיי? נכון, אז מישהו מהם תמיד מיילל, תמיד מדבר, הם גם מדברים, זה לא שום, היא בסך הכל רוצה להשתתף, שאלת, ביקשת הצגה עצמית, אז היא הייתה הראשונה, והיא אמרה, קוראים לי ג'ויה, שזה שמחת אלוהים. אז אני פריידי, שזה אם כבר אנחנו ככה נותנים את הפרשנויות, אז זה ביידיש שמחה, אפרופו. כן. זה לא ידעתי. מה זה? כן, כן, בטח. מגיעה משפחה חרדית ועברי. היום אני לא נמצאת לא בציבור הדתי חרדי, אבל בסופו של דבר יסדתי שיטה שאי אפשר להתעלם מזה שהשורשים שלי הם שורשים חסידיים, שורשים של יהדות, זה נמצא שם כמוטיב חוזר. ולמרות שהשיטה הזו היא שיטה שנלמדת בבתי חולים ובבתי ספר וארגונים ואנשים פרטיים בכל תחום, ולגמרי לא דתית, היא בהחלט יושבת על המקורות ובהחלט יושבת על העקרונות הבסיסיים. אני מומחית לחקר התודעה, זה מה שאני עושה. פעם בעברי עשיתי נדלן, יזמית של נדלן, אבל זה כבר לזום אחר ולסיפור אחר. אני כבר 13, כמעט 14 שנים מתעסקת בחקר התודעה, ויחד עם אשתי שכבר תציג את עצמה, מובילות את מרחב מודעות, שזה באמת מרכז בית לפיתוח תודעתי. אנחנו עמותה עם עשרות אלפים של חברים ופעילות מאוד מאוד ענפה, תודה לאל. אני אומרת תודה לאל כי אנחנו מגיעים לבתי חולים ולבתי ספר ולאנשים שלכאורה בכלל לא ידעו מה זה תודעה, מה קשור הסרטן שלהם לתודעה שלהם. ותודה לאל,
הם לאט לאט למדו להבין את זה, ויש לנו באמת סיפורי ניסים מופלאים. אני חיה את הניסים של האנשים, זה מה שאני עושה. וואו, אחרי מה שפתחת, מה כבר אפשר לומר? שמי שככה רוצה יותר גם להכיר את הסיפור שלך, אז יש לנו פרק גם בפודקאסט שעשינו ביחד ועושים שינוי, אז לך לחפש את זה שם. נכון. נכון, נכון. שם ממש סיפרתי את כל הסיפור. בכלל הגעתי מנדלן לרוח פתאום. זהו, האמת שכשביקשת מפרידי להציג את עצמה, אז כמעט אמרתי לך, אוקיי, זה בערך התוכנית שלנו, כך שעה לפחות. לא, לא, יש לנו היום אג'נדה. אוקיי, בסדר, בסדר. אוקיי, להגביר את האור. אוקיי. טוב, אז נעים מאוד לכולם, למי שלא מכיר אותי, אני אלימור רניג. אני מומחית לתכנות התודעה. ואני מומחית לכל הנושא של פחדים וחרדות, כי זה הרקע שממנו הגעתי. אני מנכ"ל מרחב מודעות, לצד אשתי פה אהובה. אני בעברי בכלל הייתי בהייטק, מייקרוסופט, כלוב של זהב, מאוד מאוד נהניתי ממה שעשיתי, והיה לי מקסים, אבל זה היה לצד התמודדות עם הפרעת חרדה ו-OCD, שאני הובחנתי מגיל אפס. אני אולי יושבת פה ומדברת, וזה נשמע נורא נחמד ונעים, אבל אני פחדתי לדבר ופחדתי מהצל של עצמי. וכשנוצר החיבור בין פרידי וביני, זה קודם כל היה לגלות באמת את עולם התודעה ואת כוחה של התודעה, ולי זה שינה את החיים, ומשם בעצם השאר היסטוריה, משם בעצם הבנתי שזאת השליחות שלי, והצטרפתי לפרידי, ובאמת תודה לאל, יש לנו חזון להנגיש את כוחה של התודעה לכל אדם, ואנחנו, אני שמחה ומתרגשת, כן, אנחנו עושות את זה במרץ, אנחנו מבחינתי במילואים עכשיו. אנחנו במילואים, לא רק שלא עצרנו, הפוך, אין שנץ, אין סקס, אוקיי? היי, אלו, עד לכאן. אין כלום, אין כלום. סליחה, מבקשת. אין לי וידאו, you know? יש, יש. מלחמה. יש. אבל אנחנו בעוד יותר, אם תמיד עשינו את זה משליחות 13 שנה, עכשיו זה שליחות על ספידים. זהו. על פניו אגב אני רוצה לומר שבימים אלה זה לא פשוט לדבר על זוגיות ולהדליק את האור ומודעות, כאילו על פניו אנחנו רק במקום של מאוד קשה, לימים מאוד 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 קשים, אבל אנחנו באמת מאמינות שעבודת התודעה והעבודה על האור היא זו שנדרשת בימים אלה. בדיוק. אבל זה לאנשים לא פשוט לתפוס את זה. והאוטומט שלנו הוא לגמרי ללכת, וגם כל הסביבה לא עוזרת, כל החדשות וכל הדיווחים וכל מה שבמדיה, זה עוד יותר... לא נעים אפילו לפעמים, אני רואה אנשים שאומרים, לא נעים לי לשתף, אבל משכתי חוט ומשהו טוב קרה, יש כזה איזה אינו חוט. זה בדיוק לפני כמה ימים איזשהו פוסט של, לא נעים להגיד, כאילו אני בסדר, אני בטוב. זה לא נעים, כאילו, יש תחושה של אין לגיטימיות להרגיש ככה. נכון, נכון. בקהילה אצלנו מאוד משתפים כל התלמידים על כל ההתמודדויות, זאת אומרת, משכתי חוט, זה הטרמינולוגיה שלנו. באמת אנשים מרגישים לא בנוח כרגע לשתף את הדברים האלה, כאילו, כי רגע שנייה, אנחנו כולם בהישרדות. אבל לצד זה אני רוצה להגיד לכם שיש משהו דווקא כשמאוד מאוד חשוך, לא קלישאה, אמיתי. העולם הזה בנוי מניגודים, מקונטרסט, ממש מכתבים הפוכים. וככל שאנחנו בחושך, ווואלה, החושך שולט כל כך ברור, אני חושבת שבדיוק אמרתי לאחותי, את קולטת שעוד דקה חנוכה? מבחינתי עוד שמחת תורה. אני עוד לא יצאנו משמחת תורה. מה זה? כאילו, איך חנוכה? מה קשור? היא התחילה להגיד לי... אנחנו עוד הגענו את שמחת תורה כשחושבים על זה. ממש, אני עוד שנייה רגע, אני עוד שמה עם הדגל של התורה, מה זה? ולצד החושך הגדול והאפל, שבאמת בתקופה הזאת גם עיוור רואה אותו, יש לנו, תדעו לכם, יש את הקוטביות השנייה באותה מידה. כלומר, יש לנו את היכולת להיות בשיא האור, אורות. לא אור, ככה פנס חלש, אורות. אני, מבחינתי זה ממש לראות את אלוהים. דווקא בתקופה הזו, ויש לי חברה טובה שהצליחה לברוח מהנובה, כל פעם שאני חושבת על זה, אני עדיין ככה לא נשמת, חברה טובה שהצליחה לברוח, וכבר חודש וחצי היא אומרת לי, אחותי, אני באורות. באורות, לצד באמת, המצב הקשה, אומר? כן, כן, כן. פתאום, אמא לה, החיים הם חיים. פתאום, זה לא מובן, שום דבר לא מובן מאליו. שום דבר, המים, אמא לה, הם מרווים. הכל זה... אז לצד החושך הקשה והטופת הזאת, סליחה שאני לא רוצה להיות נביאת זעם, אבל מבחינתי היא בכלל לא הסתיימה, אוקיי? היא לא הסתיימה. אפשר, אנחנו בתוך האירוע עדיין.
אנחנו גם בתוך האירוע, וגם מבחינתי אני לא רואה את האירוע רק אירועון קטן, אני רואה את זה כאירוע גדול, מתמשך. אז אולי באמת רגע נדבר שנייה רגע לפני שככה, רק רגע זה פרספקטיבה רחבה יותר, זאת אומרת, אירוע כזה שקורה, לפחות בתפיסה שלי, זה לא, זה משהו מעבר לאירועים עצמם, יש פה משהו הרבה יותר גדול, כאילו, אני חושב שדבר כזה, כמו שכל אירוע גם ברמה האישית שלנו, את יודעת ש... כשחליתי בסרטן, אז הבנתי שיש פה משהו הרבה יותר גדול עבורי מעבר המחלה עצמה. אז איך, מה הפרספקטיבה שלכן על הדבר הזה? קודם כל, ברמה של אירוע כזה, ברמה של המדינה, הרמה האישית שלנו? שאני אענה? את ראית, אפילו לא ניסיתי להתחיל לענות, כי אנחנו יודעים שיש לך... כן, אז... כן, זה נושא מאוד... כן, אני אצטרך בטח להרגיע אותך. כן, אני דווקא פחות מתחממת. טוב. אם היית שואל אותי בשבועיים הראשונים, וואי, הייתי מתחילה לצרוח, לצרוח! לאט לאט אני נרגעת. בגדול, איך שאני תופסת את זה, זה שאנחנו במלחמת תודעה. המלחמה פה היא לא פיזית, אוקיי? חטפו לנו, הרגו לנו, טבחו לנו. מחדל אלק וכולי, ממש לא. אני רואה את זה כאירוע מטאפיזי, אור וחושך נלחמים. המטריקס, אוקיי? על כל המערכות שלו, הממסד, הממשלות, הכל הכל. ואנחנו, האנשים הפשוטים, שבעצם רגע, הם לא כאלה פשוטים, הם בכלל חלקיקי אלוהים, הם פשוט שכחו את זה. כי הם כל היום, אנחנו מחנכים אותם לשאול בחוץ, לבקש רשות. לעבוד עבור אחרים, לרוץ אחרי כסף כי מסכנים הם צריכים לשלם את המשכנתה, ואז להגדיל בית כי נולד עוד תינוק, ואז עוד אוטו, ואז צריכים לעבוד עוד יותר קשה. יופי, עבדים. ופתאום, העבדים האלה לאט לאט מתעוררים ונזכרים שרגע, רגע, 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 אנחנו לא באמת עבדים, אנחנו ריבון, אנחנו, מה זאת אומרת? אנחנו אלוהים, כל אחד מאיתנו. אז המלחמה בעיניי בכלל היא בין אור לחושך, היא בין ההבנה של מה זה ריבונות, מה זה אלוהות, אל מול, אני קוראת לזה הסדר אלוהי, אל מול הסדר העולמי, אוקיי? זה ממש להבין רגע את הכוח שלנו, וזה לא כזה מובן מאליו. אתה התעוררת בסרטן, התעוררת כבר לפני, אוקיי? הספר הראשון, הספר השני, אבל וואלה, הסרטן היה חתיכת כפה. יש הרבה אנשים, שבקורונה התעוררו, לפני 3-4 שנים, אוקיי? אני יכולה להגיד שעל עצמי, שהרבה מאוד תובנות שם נפלו לי. למרות שכבר מהמטריקס, אני מלמדת, אנחנו כבר מלמדות לצאת מהמטריקס יותר מ-10 שנים. ועדיין בקורונה, אימאלה, לראות את המטריקס. יש אנשים שרק עכשיו, רק עכשיו, בשביעי לאוקטובר, פתאום קלטו ששנייה, רגע, לא יכול להיות. ושוב, אני לא רוצה להיכנס עכשיו לשיחות של... לא רוצה לחמם את עצמי. זה קורה מאוד מהר, אבל מלא אנשים פתאום קלטו ששנייה, אין לנו על מי לסמוך. אין לנו על מי לסמוך. מה שקלטו, אגב, אותם מתעוררים לפני 3-4 שנים בקורונה, כי זה מה שגם הם קלטו. אבל לא נורא, בכל אחד בקצב שלו, יש אנשים שאגב עוד לא התעוררו. אלימור קוימן אומרת לי, את חיה בסרט, את חיה בבועה שאת חושבת שכולם מתעוררו. על מה את מדברת? אני יוצאת למספרה, היא אומרת לי, היא עושה פן, שאם חס וחלילה יחטפו אותה, תהיה יפה. ואת שמה חזייה. נכון, אני שמה חזייה שאם יחטפו אותי שיהיה לי חזייה. זה לא מצחיק. סתם, חס וחלילה, ואני גם לא שמה כבר, אוקיי? זה היה בשבוע הראשון. בשבוע הראשון, בסדר, כולנו נבהלנו. לא שעכשיו זה לא מבהיל, כן? אבל אני מנסה להגיד, אני לא מנסה להפחיד בכלל או הפוך, אנחנו צוחקות על זה, זה ההומור השחור שלנו. אבל יש אנשים שעדיין לא התעוררו. יש אנשים שעדיין חושבים שזה המערכת, אולי לא הייתה בסדר, אולי מחדל, אולי איזה חפרפרת קטנה. לא, אז הם יתעוררו בהמשך. אבל, כן. אני רוצה רגע לקחת את הדברים שפרידי אמרה, ואולי רגע להוריד אותם קצת, אולי קצת להוריד אותם יותר לקרקע. כשאתה חטפת את הסרטן, אז זו הייתה איזושהי קריאה. זאת אומרת, אפשר להתייחס לזה כאל משהו... התייחסתי לזה, זאת אומרת, זה מה שלשם לקחתי. בדיוק, זאת אומרת, אפשר להתייחס לזה כאל משהו שהוא חיצוני, שהוא קרה, נסיבות, ולהגיד זה קרה לי, ולתת לזה את ההתייחסות השטוחה במרכאות של מה צריך לעשות, עושים וזהו. ואפשר לקחת את המכה הזו, את הסתירה הזו, ולהתחיל לשאול שאלות. מה, למה זה קרה? מה זה בא להגיד לי? יש חיבור פה בין גוף נפש, יש חיבור של, באנרגיה של העולם. עכשיו, מה שקרה כאן בימים האלה, לתפיסתנו,
זה איזושהי מכה שקיבלנו כולנו כישות אחת, מה שנקרא כמו שיעור קולקטיבי, כי הסרטן שלך תפס אותך ברמה אישית, והחרדות שלי תפסו אותי ברמה, וכל אחד יש לו את הסיפורים שלו והדברים שלו. המלחמה הזו תפסה אותנו כעם, כמדינה, כישות שחטפה מכה עם איזושהי הזמנה לבוא ולשאול שאלות. מה קורה כאן? מה אני עוד לא מבין? מה אני לא רואה? מה אני לא יודעת? מה אני צריכה עכשיו להבין מהמכה הקשה מאוד והכואבת הזו שהגיעה אלינו לפתחנו? זה לא עונש, כן? זה איזשהו סמן שאומר, יש פה איזושהי קריאה. כשהגוף שלך צעק, הוא צעק לך משהו, איראן, בוא תבין. אז יש פה איזושהי קריאה לכולנו כקולקטיב, כמסה, כעם, כמדינה. ומה שפרידי התחילה לדבר עליו, על התעוררות, יפה אמרת את זה. אני חושבת שזה איזושהי קריאה, תודה. לא, באמת יפה, קריאה, פתאום הבנתי את זה. מעולה. יותר טוב. איזושהי קריאה באמת לבוא לשאול, לבוא לשאול, מה זה הדבר הזה שאנחנו חיים בתוכו, מה זה המערכות האלה שיחזבו אותנו מאוד, ושוב לא ניכנס כרגע לפוליטיקה, כי זה הרבה מעבר לפוליטיקה, איפה אני חי, מה זה אומר לנו כעם, כמדינה, איפה אנחנו היינו חולים במקום הזה, ואפשר להסתכל אחורה ולראות את כל השנאה והפילוג שהיה. אז אני חושבת שזאת ההתבוננות המרכזית של להסתכל רגע מעבר לשטוח, מעבר לסיפור. אפרופו... אולי עוד, אני חושב שפה אולי עוד רמה גם, מעבר לרמה של באמת של עם של מדינה, זה ברמה האישית ואינדיבידואלית, זאת אומרת, כל אחד האירוע הזה פוגש אותו במקום אחר, אז יש כאלה שנפגעו בפיזי או במשפחה או דברים כאלה, ויש כאלה שלא, אבל... זה עדיין, זה חלק, זה פוגע להם בעסק, וזה מעלה שאלות על העסק, וחלק יכול להסתכל על היחסים בבית, וזה כל אחד יפגוש אותו במקום אחר, זאת אומרת, אני חושב שהשיעור או הקריאה להתעוררות פה אצל כל אחד תהיה גם ברמה אינדיבידואלית. ממש ככה, ושוב, אפשר להגיד זה המצב, ואפשר לקחת את זה כאיזושהי הזדמנות. שיטת המטאיזם, אני אתחיל ואגיד שהשיטה שלנו אומרת, וזה הדבר הכי מבאס בה, אבל זה גם הדבר הכי מכונן בה. שהכל, לא משנה מה קורה, לא משנה כמה זה רחוק מאיתנו, לא משנה כמה זה לא קשור אלינו, הכל שלנו. הכל, הכל, הכל שלנו. למה? כי אין שום דבר בחוץ. זה העיקרון הראשון של השיטה. אין, אין. גם מה שנראה לנו בחוץ, הם והוא ו... לא קיים. זה הכל דרך העיניים שלנו, אנחנו רואים דרך התודעה שלנו. אנחנו, יותר מזה, אנחנו גורסות ואף מוכיחות מחקרית, שהכל זה הולוגרמה, זה סרט, זה חלום בעצם. כל מה שאנחנו רואים. כך שכשאנחנו רואים חמאס, או כזה אבל לאומי, או כזו קטסטרופה, אנחנו בעצם לוקחים את הדבר הגדול הזה פנימה אלינו ובודקים, עושים חשבון נפש, בודקים בדק בית, איפה אנחנו לכל הרוחות יצרנו את זה. עכשיו לא צריך להתאמץ, לא צריך לתקשר גם בשביל להבין את זה. כל אחד מבין. כמו, אגב, התראיינתי באיזשהו מקום שבוע שעבר, על המחקר של האונקולוגי שלנו, ויצא לנו בשיחה, בריאיון, לדבר, להשוות בין הסרטן הפיזי בגוף לסרטן של מה שקורה פה. גם אוקיי? בתוכנית הרדיו שלנו עשינו את זה, בטיפול. כן? אוקיי. בטיפול למדינת ישראל. יפה, אז בגוף. עשינו את ההשוואה הזאת, ופתאום זה היה נורא ברור, כי גם הסרטן, אגב, יש הרבה אנשים שחושבים שסרטן הוא קורה להם. יש לי תלמידה במחקר שהייתה בשוק. שהיא הבינה שזה ממנה, זה לא מבחוץ. מה זאת אומרת? זה נפל עליה, לא. דורש לקחת אחריות על זה, ובעצם לקחת אחריות ולהגיד לעצמי, וואלה, אני עצרתי את זה לעצמי, פה חתיכת אמירה, זה לא טריוויאלי. נכון, נכון, והרעיון הוא גם לא לקחת את זה חלילה למקום של אשמה, כי זה לא איזה משהו של נו נו נו, זה לא כזה. אבל כן, מי שקלקל, הוא יתקן גם, וזה פה מגיע הבשורה, נכון? בהתחלה זה מבאס, אבל בהמשך זה מכונן, כי וואלה, אם תקלקלתי, אני יכול לתקן. כשעשינו את ההשוואה הזאת בין מה שקורה כרגע למדינה, למחלת הסרטן, הסרטן הוא פה בתוכנו. אנשים אומרים, החמאס. החמאס הם עוד פיונים שמשחקים בהם כמו שמשחקים בנו, אוקיי? משלמים להם, לא נכנסת עכשיו לזה. זה עוד צד שלישי שלא קיים. עוד זרוע. עוד זרוע בסרט שלנו. לא, איפה אנחנו, כל אחד מאיתנו, אפשר תודעתית לדבר הזה לקרות. וזו שאלה נוקבת, זו שאלה נוקבת, שכשאנחנו שואלים את זה כפרטים, וכל אחד מגיע, כמו שאמרת, לתשובה האינדיבידואלית שלו, פתאום אנחנו מתחילים להבין את זה גם יותר ברחב, כי הקולקטיב, מה זה קולקטיב? זה פשוט הרבה אתה ואתם ואנחנו, אוקיי? זה קולקטיב. אפשר לקחת פה אחריות, אפשר לעשות תיקון. אפשר לעשות ממש שינוי, אם אנחנו נבין מה יצר את החושך, ואיך אנחנו בוחרים באור, ואנחנו כרגע
שגרירות של האור, אני אומרת לכם, יותר, אנחנו לא ישנות שנץ. כי, וזה בדרך כלל, אנחנו כן ישנות שנץ. ניתן להסיק מכך. עובדות בזה. כי אנחנו מאמינות שאם מספיק אנשים יבחרו באור, יבינו את הכוח שלהם, בסוף האור ינצח, נקודה. אנחנו מאוד אופטימיות, למרות שאנחנו בפירוש רואות מה קורה, ואנחנו, זה לא משמח בכלל, אנחנו גם מאוד מאוד אופטימיות, כי אנחנו מבינות את הכוח. קראנו ככה, לשידור שלנו היום קראנו סמכות פנימית. אז מה, איך הייתם מגדירות, מה זו סמכות פנימית, ולמה זה חשוב ורלוונטי בתקופה הזאת? זה חשוב ורלוונטי תמיד. זה חשוב ורלוונטי תמיד, כי כל עוד אנחנו לא בסמכות הפנימית שלנו, שכבר נרחיב מה זה סמכות פנימית, אז אנחנו בעצם לא באליימנט לאלוהות שבנו, לנקודה הסינגולרית שאנחנו, אוקיי? אנחנו בסופו של דבר רוח, לפני הכל ואחרי הכל. באמצע אנחנו גם לובשים חומר, לובשים גוף, מתקלה, אוקיי? בלי, לגמרי יש לו בלי. אבל קודם כל, אנחנו רוח. והרוח הזאת היא נצחית, וכשאנחנו בסמכות פנימית, דהיינו, אנחנו מחוברים לסמכות הזאת. אנחנו מחוברים לרוח. אני לא צריכה שאף אחד ייתן לי הוראות, או יגיד לי מה לעשות, או יקבע עליי, או יחליט. לא, מה פתאום? מי יודע עליי יותר טוב משאני יודעת על עצמי, אגב, כשם שאתה יודע הכי טוב על עצמך, וכל אחד ואחת. עכשיו, זה אנטיתזה לחינוך ולתרבות, לא רק שלנו פה בישראל, של העולם המערבי בכלל. ממש, ממש. אז כדי להגיע לסמכות פנימית, אני קודם צריכה להתחיל לשלול מי זה לא הסמכות שלי. פעם חשבתי שמשרד הבריאות רוצה כשמו בבריאותי, אוקיי? ואז גילינו שוואלה, לא, ממש, ממש לא. עכשיו, באמת איני שאני מאמנתי שמשרד הביטחון רוצה את הביטחון שלי. ככה זה נשמע, נכון? זה הכי הגיוני. ופתאום אנחנו מגלים שלא, לא, לא, לא בהכרח בכלל. ואם נשאל על כל גוף ועל כל מערכת ועל כל מישהו חיצוני לנו, לאט לאט אנחנו נתחיל לשלול את הדברים, למוטט את המטריקס, את האשליה הזאת, ופתאום מתגלה שם כמו מעיין נובע, שכל הזמן מחובר ויודע. צריך לנקות, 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 לנקות חדשות, לנקות תקשורת, לנקות שטויות. אני חושבת שהתפיסה שלנו מדברת על זה שהכל בעצם נמצא בתוכנו. זאת אומרת, אם אנחנו פוגשים משהו במציאות, משמע הוא בהכרח מתקיים בתוכנו, זו רק השתקפות. אז המערכות האלה ששמחנו עליהן ולא היו שם בשבילנו, המערכות האלה שלימדו אותנו מגיל אפס לשאול ולבקש את האישור ולבקש את ההכוונה, הן בסך הכל איזושהי הולוגרמה, איזושהי השתקפות לעובדה שאנחנו בתוכנו נתנו, מסרנו את הכוח שלנו החוצה, במקום לזכור שמי יודע יותר טוב ממני על עצמי, מי יכול באמת להבין מה טוב לי, מה נכון לי. אנחנו מגיעים לאפס מתוכנתים, מאוד מתוכנתים, לעשות כך או אחרת, בבית ספר מלמדים אותנו את זה, וצריך לעבוד בעבודות האלה, ולרוץ ולעשות עוד משרה, ועוד לעבוד ועוד שם. זאת אומרת, אנחנו אפילו לא במודע מסרנו את כוחנו, עוד מגיל אפס. זה משהו שהוא נוכח מאוד בחברה שלנו. בדיוק, בדיוק. וגם עוד פעם, אפרופו אם אנחנו חוזרים למקום של לשאול שאלות, ולהתבונן על מה שקורה, איפה זה, מה זה משקף לנו עלינו, אז הנה זה משקף לנו עוד פעם על איזשהו מקום שמחכה שמישהו יבוא ויציל אותו, או מישהו יבוא, וזה לא קורה, וזה לא קורה כי, רגע, שנייה, חזרה פנימה. הסמכות הפנימית היא באמת לדעת להסתכל פנימה. אגב, אני חכמה גדולה בלדבר את זה, אבל אשתי פה היא דוגמה מהממת, ואני אומרת את זה לא כי היא סתם להחמילה. אני חושבת שאני דוגמה נהדרת ל... אני צריכה עוד דעה, אני צריכה שמישהו ייתן לי חיזוק. נורא קשה לנו להגיד, רק אני יודעת מה טוב לי, או אני בטוחה יודעת מה טוב לי, כי יש כל כך הרבה מומחים מסביב. זה להתאמן, זה ממש להתאמן בזה, כי שוב, אנחנו ממש מתוכנתים הפוך מזה. אז זה עבודה, זו עבודה, אבל אני חושבת שזה חלק מהשיעורים שלנו כרגע. עכשיו, שיש פה גם, באמת את זה, גם דיברתי את זה קודם בהקשר של אחריות, של לקחת אחריות על הדברים, זה... לקחת אחריות זה תמיד הרבה יותר קשה, מורכב, מפחיד, מאיים מאשר להיות... לתת למישהו אחר להוביל. רוב האנשים, הם עוד אנשים באופן כללי מחפשים שמישהו אחר יוביל אותם מאשר להוביל את עצמם. או מחפשים שמישהו יגיד להם מה לעשות מאשר להאמין, לבטוח בעצמם ולהוביל את עצמם לאן שהם רוצים. וזה לגמרי מצריך באמת שינוי תפיסה מאוד מאוד משמעותי, ויכול להיות שהאירועים האלה מאוד מאוד קשים ומורכבים,
ויש פה איזשהו משהו רגע אולי קצת מטאפורי, במובן הזה של אף אחד לא בא, כמו שהרבה אנשים שם חיכו שיצילו אותם, והיו בעצם צריכים להבין שהם צריכים להציל את עצמם, שהם לא לחכות למישהו שיציל. אני לוקח את זה רגע ברמה הרחבה יותר של הסתכלות, אנחנו צריכים רגע באמת לא לחכות למישהו שיציל אותנו, שיקח את האחריות או יגיד לנו מה לעשות, אלא לעשות את זה בעצמנו. נכון, נכון. הייתה לי, יש לי תלמידה שממש בשיעור האחרון אמרה, כי היא עשתה עבודה מאוד על הקורבנות שלה, והיא ממש התחזקה, והיא אומרת שיותר כיף להיות בקורבנות ובמסכנות. באים, מלטפים אותך ומלטפים אותך ועוזרים לך. יש משהו יותר, יש משהו לא פשוט בלהתפקח ולהגיד, אני לוקחת אחריות ואני עושה עבודה ואני דואגת לעצמי, אבל שם הכוח נמצא, אחרת אנחנו באמת רק... אחד הדברים שאנחנו מלמדים ילדים בשיטה, ואני מדברת עוד הרבה לפני האירוע עכשיו, אוקיי? זה חלק מהשיטה. זה ללמוד לבדוק עם עצמם. כל מיני שאלות שלא מלמדים אותם בכלל לשאול, כי מלמדים אותם לשאול את המורה, להסתכל במחברת, לעשות, יש דרכים, איך, מי, הסמכות קובעת. אחד הדברים שאנחנו מלמדים אותם בכלים שלנו, ששוב, הם מתורגמים לשפה של ילדים, זה כמובן לא אלימור ואני, כן? יש את המדריכים המיוחדים לילדים. אבל אחד הדברים שהם לומדים שם, זה להתחיל רגע בכלל להקשיב לקול פנימי. יש פה קול בפנים שמדבר ואומר דברים. אנחנו רוצים לאט לאט ללמוד להפוך אותו לסמכות. אז זה קודם כל בכלל ללמוד להקשיב לו. או יותר נכון, לדעת בכלל שיש כזה קול. ללמוד להקשיב לו. כי רובנו שומעים את הקול של ה... זה לא יצליח, את לא בסדר, אתה לא מוכשר, אוקיי? אלה הקולות שאנחנו יותר שומעים. לדעת להבחין בכלל... אם זה קול מיטיב איתי, אם זה קול גבוה, אוקיי? כי איזה, למי אני נותן את הסמכות? גם בתוכי יש בלגן, אוקיי? בתוכי יש מלא רעשים. לאיזה כוח, ולאיזה קול בי אני נותן את הסמכות. ואז גם לסמוך ללכת עם זה. ממש לסמוך על הדברים האלה. אם משהו פה חשוד לי, משהו פה מריח לי לא טוב, אז מה הם אומרים לי בחדשות? אז מה הם אומרים לי? אני זוכרת שפעם אבא שלי רצה להביא לי כאילו אסמכת, והוא אמר לי, מה זאת אומרת? אמרו את זה בחדשות. אמרתי, אבא, אם אמרו את זה בחדשות, זה לא נכון. זאת אומרת, להבין את זה. לא, החדשות זה לא מקור. הפוך, שם זה מקור כל רע. כל המדיה, התקשורת. התקשורת, אוקיי? עכשיו, נכון שגם אנחנו פה בסוג של תקשורת, ותודה לאל על התקשורת הזאת. יש מלא תקשורת, יש מלא דרך, יש לנו למשל גם לך. יש פודקאסט של עשרות אלפים שככה אנחנו מדברות איתם כל הזמן. אז תודה לאל על התקשורת. כל כלי יכול להשתמש לחושך ויכול להשתמש לאור. אז עוד פעם, זה לבחור בכלל למי אנחנו מקשיבים, איזה תכנים אנחנו מאזינים. זה מתחיל עוד משם, כמו אגב איזה אוכל אנחנו מזינים את עצמנו, הכל מתחיל שם עוד. אבל... מה? לא, כאילו, אז איזה, אם דיברנו על החלטת הסמכות, מה בפרקטיקה של זה אנחנו יכולים, כאילו אנשים כשמקשיבים לנו יכולים לקחת ולעשות כדי באמת להתחיל להחזיר לעצמם את הכוח ולהחזיר לעצמם את הסמכות הפנימית הזאת ולקחת את האחריות, כאילו נשמח שנחשוב, נדבר קצת על ההיבטים האלה. אני חושבת באמת שהדבר הראשון, כמו שפריידי אמרה, זה להתחיל להקשיב פנימה, לפני הכל. שנייה, נעים לי, לא נעים לי, מתאים לי, לא מתאים לי, מרגיש לי נכון, לא מרגיש לי נכון, אנחנו עושים הרבה דברים ככה בעיניים עצומות. אנחנו הרבה מאוד דברים לוקחים כמובן מאליו. אולי שנייה לעצור ולשאול. להתחיל בלשאול ולא החוצה. לשאול פנימה. איך, איך, איך אני מרגיש פה בדבר הזה? איך, איך זה... אנחנו ממש לא רגילים לעשות את הדבר הזה. בא לי, לא בא לי, נעים לי, לא נעים לי, זה נכון לי, זה לא נכון לי. שנייה, מה מדויק לי? אנחנו ממש רגילים ללכת אחרי מה שמתווים, אחרי החברה, אחרי הרוב. לא, שנייה. התכנסות פנימה, התבוננות פנימית. אני חושבת שזה הדבר הראשון שאנחנו... מתבקשים לעשות. אגב, ראיתי שבתוכניה המדהימה שככה עשית כאן, ראיתי שיש לך סדנה, אני לא יודעת אם היא כבר הייתה או לא, אבל על כתיבה אינטואיטיבית. ואני יכולה להגיד... הייתה? הייתה? מדהים. כשאנחנו בתחילת המלחמה עשינו ככה קייטנה לכל התלמידים שלנו, לכל הקהילה, יום, יום, ערב, ערב, פגשנו אותם. אחד הדברים שלימדתי אותם זה בדיוק את זה, כתיבה אינטואיטיבית. ממש, לקחתי את דרך האומן, בהשראה דרך האומן, לימדתי אותם מה זה כתיבה אינטואיטיבית שאני עושה כבר 23 שנה, אתם קולטים מה זה? נכון שעם הזמן זה השתנה ומכתיבת דפי בוקר זה הפך להיות תקשורים ומתקשורים זה הפך להיות, לא משנה.
אבל בשורה התחתונה זה לשבת ולכתוב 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 ולכתוב. זה להתחיל איכשהו לתקשר, זו דרך נהדרת, פשוט ראיתי שאירן מלמד את זה גם. אבל זו דרך נהדרת להתחיל בכלל להבין שיש פה אני עם קולות שונים ולתת להם מקום, לתת להם מקום. עכשיו, אני חייבת להגיד שגם כשאנחנו כבר מתחילים לשמוע את הקולות, יש פה עבודת תודעה מאוד מאוד חשובה. עלינו לבחור באור. בכל רגע נתון, סתם אני אתן לכם דוגמה, לפני יומיים רצה בפייסבוק, בטלגרם, באיפה שזה לא יהיה, הודעה שמצאו מאות גופות בבית חולים שיפה, והחיילים הביאו אותם לפה לבדוק, אוקיי? DNA. אני, שמחזיקה אור לקהילה מאוד מאוד גדולה, שיש לי פה גם שתי אמאות שלצערי מתמודדות עם חטיפות של ילדים, שלא נדע, באמת דברים נוראים, ומחזיקה איתם כל הזמן אור, כל הזמן, כל הזמן אנחנו מתכתבות ומדברות ולגמרי, פתאום חשכו פניי ברמה שלא הצלחתי אפילו לדבר איתם בטלפון באותו יום, כי לא יכולתי, לא רציתי לבאס גם, לא רציתי להוריד, אני מרימה. חשכו עיניי, אין. ובמשך יממה הייתי שם במקום המזעזע, החשוך הזה, של את בסרט כפרה, את בסרט שהם חוזרים, הנה תראי, מצאו גופות, מה זה יהיה, מה נראה לחיילים סתם סוחבים גופות? סרט רע. ואז נזכרתי ששנייה, לפני שאת מספידה, ולפני שאת עכשיו הולכת לסרט המזעזע הזה, ואת כבר הולכת ללוויה הזאת וללוויה הזאת, לא, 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 לא. פה מגיע הרגע של הכוח של האור שלנו, סליחה, החתול גם חי וגם מת, זה, אולי אתם מכירים את המונח הזה אצלנו, זה אחד המשפטים שכל הזמן חוזרים, אנחנו מדברים, זה השפה שלנו, אבל זה בעצם לקוח ממשוואה פיזיקלית, משוואה של שרדינגר, שמסביר את פיזיקת הקוונטים ואומר, רגע שנייה, תנסו לדמיין, אני עושה את זה פשוט, חתול שנמצא בתוך קופסה, ולידו יש קפסולה רדיואקטיבית. אם החתול ייגע בקפסולה הזו, יבוא איתה במגע, הוא מת. אבל גם יכול להיות שהוא לא ייגע בקפסולה, ואז הוא חי. הקופסה סגורה. האם החתול חי או מת? האם החתול חי או מת? אני לא יודעת אם הוא נגע בקפסולה. אם הוא נגע, הוא גמור. אבל אם הוא לא נגע, הוא סבבה. האם החתול חי או מת? זו משוואה תיאורטית שבאה ללמד את פיזיקת הקוונטים, להמחיש אותה. כי פיזיקת הקוונטים אומרת שהחתול גם חי וגם מת. ולכן החטופים שלנו גם חיים וגם מתים. ושנייה לפני שאת מספידה, מהר מהר תבחרי באור. כי מי ש... אחראי על התצפיות, ככה זה נקרא בשפה הפיזיקלית, תצפית. מי שאחראי על התצפית, אתם יודעים מי זה? הצופה, אנחנו. זה שיפתח את הקופסה התיאורטית, יוכל לראות אם החתול חי או מת. אתם יודעים שבכל העולם יש מחקרים בו זמנית במלא מלא מקומות, חלק מקבלים תוצאה כזו, חלק מקבלים תוצאה אחרת. למה? כי הצופים, מי שבסוף פותח את מחקר, אוקיי? מי שבסוף בודק את הביופסיה, מי שבסוף מחליט אם הזוגיות שלו טובה או לא טובה, זה בסוף הצופים שאנחנו, ולכן צריך מאוד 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 לשכלל ולעבוד תודעתית בתקופה הזו, כל כך נחוץ, כי אני רוצה לתכנת את הזוחל שאני, את הלטאה שאני, וכולנו לטאות, לראות טוב. לראות חטופים מתים זה לא בעיה, זה ההיסטוריה תעיד. מה, מתי קיבלנו פה, חוץ מגלעד שליט, מתי קיבלנו פה איזה חטוף חי? זה קל ליפול לשם. החוכמה היא לראות אחרת, לראות תצפיות שמנוגדות היגיון ומנוגדות לוגיקה. אז... וככה אנחנו עושים ניסים. ככה אנחנו עושים ניסים בכל התחומים, נכון? עם חטופים עוד אין לנו ניסיון, אבל... שאלת על כלים פרקטיים, אז בעצם מה שפרידי דיברה עליו זה ההבנה שכל האפשרויות מתקיימות עד שאנחנו עושים איזושהי תצפית על אפשרות אחת. עכשיו במודע ברור שכולנו רוצים שהכל יהיה טוב וכולם בריאים וכולם, אבל המקומות הלא מודעים שבנו הם אלה שמשפיעים, ופה זאת העבודה. אז עוד אחד מהדברים זה באמת להתעקש לראות כי טוב, לבחור באור, ממש להחזיק תמונה חיובית, וזה לא פשוט. יש לנו
איזושהי, יש לנו, אנחנו מושכים, אנחנו נמשכים למקומות הפחות מוארים. אז ממש להתעקש על זה. מה עוד ככה, בעצם מה שאתם מדברות כאן, כמו שאני רואה את זה, זה באמת להחזיר את השליטה אל עצמנו. זאת אומרת, ממקום שאנחנו באמת מאוד מטולטלים ומושפעים מכל מה שקורה מסביב וכל מה שקורה בחוץ, זה באמת להחזיר את השליטה פנימה. עכשיו שוב, זה תמיד נכון, בטח בתקופות כאלה, אבל אני חושב שתקופות כאלה זה נהיה הרבה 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 יותר קשה. כי כל האינטראקציות החיצוניות שלנו בהרבה מקרים הן אינטראקציות שבין אם זה דרך מדיה שאנחנו פוגשים או דרך אנשים שמדברים איתנו, זה בדרך כלל תהיה שיחה על על כמה גרוע וכמה שחור וכמה כואב. זאת אומרת, הרבה פעמים שמה זה יהיה. איך אתן מציעות באמת להתמודד עם הדבר הזה כדי לשמור באמת על איזושהי תודעה נקייה ותודעה שבאמת מחזיקה באפשרויות, נקרא לזה מיטיבות? אתה יודע, המלחמה התחילה בזה שפרצו לנו את גבולות ארצנו. ממש נפרצנו. פרצו את הגדר, נכנסו לבתים, ליישובים. וגם פה, אני חושבת שאפרופו ההשתקפויות והעבודה האישית של כל אחד מאיתנו, זה לבדוק איפה אנחנו פרוצים ונפרצים. אחד הדברים של לצרוך את החדשות ואת הסרטונים הקשים האלה, ולהיות כל היום מחוברים באינפוזיה לחדשות שעוד פעם, יש הרבה גם מה להגיד על זה, כמה הן אמיתיות וכמה מנסים לייצר פה תודעה של פחד והפחדה, זה שלב ראשון להחזיר את הגבולות שלנו ולסגור, לסגור את, את הגבול האישי. כל אחד לקחת אחריות על מה נכנס לשדה שלי, לתחום שלי, למרחב שלי, לתודעה שלי, וממש לעשות ניקיון יסודי בתכנים שאנחנו צורכים, בשיח שאנחנו מנהלים, אפילו עד האנשים שאנחנו נמצאים בקרבתם, כמובן לא שאני ממהרת להעיף, אבל כן, כן, פשוט לקחת אחריות גם על התכנים שאנחנו נחשפים אליהם וצורכים אותם. זה ממש משהו אפרופו סמכות פנימית, זה להגיד זה נכנס וזה לא נכנס, ממש. זה בסביבתי וזה לא יהיה פה בסביבתי. ממש. מאוד עוזר להרחיק את זה עוד, אוקיי? ברמה שבכלל לא נכנס. אבל האנרגיה עוברת, גם אם אנחנו לא צורכים את החדשות, מדי פעם א' מתגנב סרטון לכולנו, וזה בסדר, אנחנו גם יומן, אנחנו רוצים להיות באיזשהו קונטקט, אבל מעבר לזה, אנחנו מרגישים אנרגטית, אנחנו בסוף יצורים אנרגטיים, כולנו פה גנרטורים של אור, ואנחנו מרגישים, והתחושה היא לא תחושה קלה. אגב, אני יכולה להגיד לך שמשקפים לי חברים שגרים בחול, ומגיעים לפה, משקפים לי את זה תמיד. אנחנו כבר לא מרגישים את זה, לנו, אנחנו כבר חיים את הקושי. כל הזמן רגלנו. אנחנו התרגלנו, כן. אנחנו באיזשהו סוג של סטרס וטראומה קבועה, קבועה. עוד לפני השמחת תורה. וזה עוד פעם, לפעמים לא נעים, אנחנו, הסלוגן שלנו, גן עדן זה כאן. וזה הדבר שלנו, הכל פה גן עדן. ואנשים שאלו אותנו, בימים הראשונים לפחות למלחמה, שאלו אותנו, האומנם? והתשובה היא, ועוד איך. דווקא כשגיהנום בחוץ. זה הזמן עוד יותר להתעקש על הגן עדן שלנו. עוד יותר להיות במקום, ממש לייצר לנו את הספייס הנקי, את הזון של הטוב. אני לא אומרת להיות מנותקים. אני לפעמים אוהבת לכאוב. כי אחים שלי כואבים, מה זאת אומרת? כי כולנו מדממים. אז חלילה לא להיות בניתוק, כן? אבל כן, כל הזמן לדאוג לפיתוח התודעתי שלנו. זה הדבר הכי הכי חשוב בתקופה הזאת. את יודעת, את התחלת לדבר על הרוח, ואנחנו חלקיקי אלוהים, אני חושבת שאמרנו את זה ככה בהבלחה, וזה חשוב לתת על זה רגע את ה... ברשותכם, כן? אני כאילו מרגישה צורך להתעכב על זה. אנחנו מסתובבים בעולם, בתוך הגוף הזה, בתוך המחשבות והרגשות, ורוב הזמן אנחנו בשכחה, או לפחות העבודה שלנו היא להיות בהיזכות כמה שיותר. אנחנו באיזושהי שכחה שהדבר הזה שמרגיש לנו כל כך קטן ומצומצם, ומה אני יודע ומה אני יכולה... אנחנו באמת, גם הרבה מעבר לזה רוח בצלמון עברנו, באמת חלקיקי אלוהים, יש לנו את יכולת הבריאה, יש לנו יכולת השפעה, אז עוד יותר אחריות שלנו על איזה תוכן אנחנו צורכים ומה מסתובב בתוכנו, כי אנחנו
מחוללים את זה, והאנרגיה עוברת הלאה. אפשר להיכנס לחדר ולראות מישהו מדוכדך ברגע, וגם להתערבב איתו בזה. זאת אומרת, יש לנו את האחריות, לא רק על עצמנו, גם לסביבה שלנו. לגמרי, ממש. לדאוג לאנרגיה שלנו, לדאוג לסביבה שלנו, לדאוג לטפח את עצמנו תודעתית. זה מאוד חשוב מה שאתה אמר עד עכשיו. זה אפילו ידע לי ככה זיכרון, רק אם זה זיכרון רחוק מצוק איתן, מדברים 2014, הבן שלי הצעיר היה אז בן שש. ואז גם מאוד אינטנסיבי, חודש וחצי, איפה שאנחנו גרים היו בין 7-8 דקות ביום, זו הייתה השגרה, ובאחד הימים היה אצלו חבר, והייתה אזעקה, נכנסנו כולנו לממד, ובן שלי כאילו, זה היה כאילו שגרה בשבילו, לא, וראיתי אבל את הילד השני והוא היה מבועת, החבר שלו היה פשוט מבועת, ואני, זה גרם לי לחשוב באמת מה, על ההבדל הזה שבין שניהם, כי שניהם חיים באותה מציאות, אבל התגובה שלהם הייתה מאוד מאוד שונה, והמסקנה שהגעתי עם עצמי זה כנראה משהו משודר לו, משהו מקבל מהסביבה, זאת אומרת, האם מקבל אנרגיה של פחד ולחץ, או אנרגיה שיותר שלווה ואנרגיה של בסדר, זה מה שצריך כרגע לעשות, זה צריך להיכנס לממד. זה היה לי מאוד כאילו ככה, וואו, בואו העיניים, מאוד מאוד ברור. היה מולט לראות את זה. אגב, יכולים לבוא ולהגיד לך, אבל ערן, מה אתה רוצה? זה באמת מפחיד, אני נורא מפחדת. וזה בסדר, אבל בואו ניקח אחריות, בואו נעבוד על זה, כי באמת יש, אנחנו אפילו לא מודעים להשפעה שיש לנו על הסביבה שלנו. אז אם אני לוקחת את מה שאת אומרת, אז את אומרת, מחויבות שלנו לייצר לנו את הגן עדן הזה, את הזון הזה, גם עבור עצמנו, בראש ובראשונה, אבל אנחנו משפיעים על המעגלים האישיים, הקרובים יותר והחיצוניים. ככה, זה הדרך שלנו. אם אנחנו רוצים להביא את האור על פני החושך. אני רוצה להסביר משהו. במטריקס אין לנו סיכוי. במטריקס אין לנו סיכוי. אנחנו מדברים פה מול המטריקס, מול המערכת כולה. איזה סיכוי יש לנו מול מי שמדפיס את הכסף, והמציא את הכסף, ולוקח את המיסים, ומחליט חוקים. אין לנו סיכוי, אנחנו הקטנים, נכון? ככה לפחות גרמו לנו תמיד לחשוב. אנחנו פיונים קטנים. אבל אם אנחנו לא נלחמים במטריקס, המטריקס לא מעניין. אנחנו נלחמים, שוב גם, אני לא אוהבת המילה נלחמים, אבל אנחנו פועלים ברוח, בפנים. שם הדבר. המטריקס הוא אשליה. אין לנו מה להילחם באותם כלים שמולם אנחנו נלחמים. זה לא רלוונטי. העבודה היא תודעתית, היא פנימית, היא להיות בחוסן, היא להיות בשמחה, היא להיות בנדיבות, היא להיות באחדות, היא להיות באור בכלל, ולהבין את הגודל שלנו. זה כמו אדם שלצורך העניין בקורונה למשל, מאוד מאוד פחד, באמת היה משוכנע שמגפת סוף העולם, אדם פשוט מהשורה שראה טלוויזיה כל היום. ואכן היה מאוד מפחיד מה שהראו. והיה מבוהל, והנה הוא הולך למות, והתחיל לשים את כל, את כל השכפץ ה... אגב, אתה יודע מה נזכרתי לא מזמן? שלפני הרבה הרבה שנים, הרבה שנים, שאני הייתי ילדה קטנה, חרדית, חמודה. מלחמת המפרץ. מלחמת המפרץ. מה עשו לנו אז? איזה צחוקים אז עשו? חשבתי שזה אמיתי אז, כן, כמובן, לא חשבתי אז, אבל גרמו לנו לאטום את כל הבית עם ניילונים, יענו, כאילו הניילונים ישמרו עלינו מפצצות ביולוגיות, אטומיות, whatever, שבכלל לא קיימות, אבל לא משנה. אתה זוכר את זה? אני הייתי אז חייל. נראה לי שיש מישהו שאומר. ומסכה, והיה לנו מסכה, שגם כן, אחר כך כאילו שהיא לא עובדת בכלל. אני הייתי בטירונות. אגב, זה גם מעניין שאתה אומרת, אני הייתי אז בטירונות, עם מסכות וזה, ואני זוכר שכשיצאנו הביתה, פתאום קלטתי שבבית מרגישים יותר מלחמה מאשר שאני הרגשתי כטירון בצבא. כי אנחנו בסדר היינו, וראיתי כאילו את הלחץ בבית, כאילו, וזה היה... אמרתי, רגע, הם חווים מלחמה, אני לא חווה את זה ככה, זה ממש... אז בסוף, עוד פעם, אז תחשוב על אותו אדם ממוצע שרואה כל היום טלוויזיה ועובר את השטיפת מוח הזו, אז מלחמת המפרץ, אחר כך קורונה, או עכשיו משהו חווים עכשיו, ובעצם ה-state of mind שלו, איזה פחד, לעומת אחד שיודע שהכל שטויות, שהכל שטויות, פשוט ככה, לא אמיתי, שטויות, לא רוצה לשחק עם זה בכלל. ומסתובב לעצמו בביטחון. שוב, כמו שתיארת את הילד שלך, נכנס לממד, יוצא, בסדר, אני זוכרת את אבא שלי, כי ילדה חרדית, אבא שלי יש אזעקה, והוא עולה לגג לצלם פיצוצים. אז לא שאני אומרת לכם לנהוג בחוסר זהירות, אני אגב הייתי הילד החרד. אני הלכתי, הייתי בבית של חברה, ונכנסתי איתם לחדר האטום, אני הייתי היחידה שם עם מסכה על הפנים, ובחרדה, וכל המשפחה יושבים וצוחקים עליי.
ואני הייתי הילד החרד הזה, אני, כל הסביבה שלי, המשפחה שלי היו באימה. אז אצלנו, וואי, אני יכולה לראות את אמא שלך מלבישה לכם, אנחנו אפילו לא פתחנו את המסכות האלה. אז עוד פעם, זה גישה של, לא אומרת בשום קיצון, אני רק אומרת, זה בסוף עניין של state of mind, אז הדרך שלנו היא לייצר לנו את ה-state of mind של גן עדן, כאן ועכשיו, בתוך התופת, במה שקרה, במה שיקרה, ואנחנו יכולים. ומאחר וזאת האמת היחידה, היחידה, כי כל היתר זה אשליה, אז אתם תתפלו, או שלא תתפלו, כי אולי זה ברור לכם, אבל אותי זה כל פעם מרגש מחדש, כל פעם, למרות שאני כבר שנים חיה במוד הזה, כל פעם מרגש אותי מחדש איך בסוף הפנים מכיל את עצמו על החוץ ולא ההפך. כלומר, הרוח מנצחת את החומר. אני רואה את זה, איך רוח של אישה שעושה עבודה תודעתית עמוקה, כופה בריאות על הסרטן שלה. או איך אדם שלאט לאט לומד להתנהל מתודעת שפע, לאט לאט זה הופך להיות המציאות שלו, זה יותר חזק מהחומר גם מהחשבון בנק. כלומר, אנחנו עכשיו כקולקטיב צריכים לעשות עבודה, בדיוק. בשביל שאנחנו נוכל לייצר פה השפעה. אגב, אני רוצה לתת דוגמה הכי, כאילו על פניו מה זה קשור? אני מגיעה הביתה ואני קיבלתי טלפון, בדיוק באתי להיכנס לחניון. אז עמדתי ועצרתי, במובן מסוים הפרעתי לשכן, ובא שכן שרוצה להיכנס, הוא צופר לי וצופר לי וצופר לי, ואני אומרת לעצמי, למה הוא כזה קטנוני? מה אכפת לו? שיעקוף אותי? למה הוא רב איתי? למה הוא נלחם איתי? ולקחתי את זה ישר לראות אותי, איפה אני קטנונית, איפה אני מתעצבנת על כל דבר, איפה אני מהירה. עכשיו, למה אני מספרת את זה? כי זה מתחיל במקומות הכי, הכי קטנים שלנו. אפשר להגיד, אנחנו היינו מפולגים ולרבו עם אלה, אבל זה מתחיל במקומות הכי, הכי קטנים שלנו. איך אנחנו יכולים להיות טובים יותר, להיות טובים יותר אחד לשני, להיות טובים יותר לעצמנו, להיות באיזשהו שיח יותר מכבד, יותר סבלני, יותר, פחות צדקני, פחות... אני חושבת שזה, אם אנחנו נתחיל אפילו בדברים הכי קטנים האלה, אז אנחנו נצליח. ואגב, איך שהתחילה המלחמה, אז כולם התגייסו וכולם נרתמו. שאלה מה יקרה אחרי. ופה העניין, פה העניין, להתחיל ממש. לסגל את זה עכשיו כאורח חיים. אני חושבת שזה כל כך משמעותי. אז כן, אז אני חושבת שאם זה מאוד מפחדות פרקטיקה, זה לעשות ש... את זה, אנחנו... כבר להתחיל להתנהל את זה. אנחנו מאוד מפחדות. מה אתם רואות ש... כי אני לפעמים כבר מצחילה להריח את האחרי. זאת אומרת, אני כבר לפעמים רואה אנשים שחוזרים כאילו לשגרה, ופתאום מתחילים חזרה להסתכסך. אוקיי? שוב, יש כאילו ניחוחות. בדיוק, כמו שלא צופרים בכביש ופתאום עצבנים. פתאום חזרה להתעצבן. בימים הראשונים למלחמה, אף אחד לא צפר. כולם כאילו, כן, בבקשה, כפרה, בבקשה. כולם כזה נחמדים, אדיבים, חנולה בחנייה, לא נורא. עכשיו לאט לאט כולם חוזרים לטמפרמנט הרגיל שלנו, הישראלים, אוקיי? הלחץ, החוצפה, וזה בסדר, גם אני כך, אבל איפה אנחנו מתחילים לחטוא אחד לשני, ועוד פעם להתחיל להקשיב לסמכות חיצונית? זאת אומרת, אני מתה מפחד מההפגנה הראשונה שתהיה. אני אומרת לך, מתה מפחד מזה. וזה לא שאני בצד פוליטי כזה או אחר, לא, אני פשוט רואה את המשחק מגבוה. אני רואה איך בעצם... מסיתים את כולם זה נגד זה, אין באמת צדדים, אין. ממתי דתיים וחילונים זה צדדים? כולנו אחד. ממתי ימנים ושמאלנים? אנחנו כולנו חולקים פה, אנחנו אחים. וזה המטרה, זו המטרה, השיסוע. הנה, ראיתם? מתה מפחד, אני ממש מתה מפחד, כי יש ימים שאני מתחילה להרגיש את זה, אני רואה את זה בפיד פתאום. ביבי לך, ברק פדופיל, עכשיו, אני מסכימה גם עם זה וגם עם זה, בסדר? זה לא רלוונטי. אנחנו רוצים לשמור על אחדות, אנחנו רוצים לשמור על הדבר היפה הזה שקרה. ואני ממש מתפללת שלא, אני עובדת, מעבר לבעזרת השם שהשווים ישובו הביתה מהר, תודעתית, אני עובדת שהאור, שתהיה פה כזאת התעוררות המונית, שלא נצטרך את הטבח הבא. זה, אני אומרת לך, לא תפחידי. אם אנחנו נחזור למצב שהיה לפני, אז שילמנו פה מחיר מאוד יקר בשביל שלא יקרה פה. ממש ככה. לא יקרה שום דבר, ואני חושב ששוב, זה ברמה הגבוהה, נקרא קולקטיבית, אבל אני חושב שגם ברמה האישית, שוב, אני ממש רוצה לדבר על זה עם כמעט, לא עם כמעט, עם כל הכוח שאני פוגש היום, יצא לי לצאת לאיך שאנחנו מגיעים לשיחה הזאת, שאני אומר כאילו,
בוא תיקח מתוך מה שקורה רגע לרמה האישית שלך, תשאל את עצמך איך, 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 מה, איך האירועים האלה, איך מה שקורה כרגע, כל המצב הזה, איך הוא רלוונטי עבורך, מה השינוי, מה הקריאה לשינוי שאתה נדרש לעבור כאן. נכון, ממש ככה, ממש. מאוד חשוב להסתכל על הדברים האלה, כדי לא לפספס כאן את ה... אני יכולה לשאול אותך גם שאלה, למרות שאנחנו בצד המרואיין היום? בטח. מה אתה למשל, כשאתה מסתכל עליך, מה אתה למשל מבין או עושה עבודה? איך נראית העבודה שלך? אחד הדברים שאני קיבלתי, אגב, אחד מתרגילי איך קיבלתי, זה היה תגביר אור. תגביר אור, זה מה שאתה צריך כרגע לעשות, תגביר אור. מזה בא באמת, מזה נוצר הדבר הזה, כאילו, זה מה שאתה צריך כרגע לעשות. לא להתעסק כרגע ב... אפילו לא, זה לא ברמה של עסק ומה עכשיו למכור, זה לא כזה בכלל, זה, תראה מה אתה יכול לעשות כדי להגביר אור, לעזור לאנשים יותר לראות את ה, את ה, את ה, את הדבר הזה, זה מה שאני קיבלתי עבור עצמי לעשות. ואני, בעבר אני יכול להגיד בסיטואציות כאלה, כי זה השפיע על עסקים וזה, וגם זה היה מאוד מלחיץ אותי, זה היה מאוד, מאוד מטלטל ומאוד מפחיד, ופעם אני כאילו, יש לי איזשהו שקט שאני לא יודע להסביר מאיפה הוא הגיע, אולי רק מהניסיון של פעמים קודמות, של כאילו הכל יהיה בסדר, רק תתמקד במה שאתה צריך כרגע לעשות. הללויה. מדהים, אגב, זה עובר ממך בצורה מאוד ברורה. כן. אתה משרה ככה איזה... אז אולי באמת זה משהו שאנחנו באמת רוצים להצליח לראות שהכל יהיה בסדר. באמת, פשוט להתכנס ולדבוק במקומות הטובים האלה. ליצור את זה. כן. ליצור את זה. גם שהאפשרות האחרת, החתול חי באמת כל הזמן, גם שהאפשרות האחרת לגמרי פה זמינה, אפשרית, אפילו הגיונית, אנחנו רוצים להתעקש על האור. זה נורא חשוב על הבסדר הזה, זה נורא חשוב. אגב, זה לא קל, אני נורא איתכם, אבל אני כל הזמן שומעת את הכל, אבל תקשיבו, אבל תראו מה הולך, אבל תקשיבו, תראו איזה מפחיד, אבל תקשיבו, מפחיד לנסוע, מפחיד לבוא. אני מציינת את זה כי אני רוצה לומר, אם זה, זה לא שאנחנו תומנים את הראש בחול, הפוך. לצד זאת פה המקום שאנחנו צריכים לעשות את העבודה, להתעקש על זה. זה ממש, זה לא קל. זה פשוט להתעקש, מי שזה לא מרגיש אותי, זה רק סוג אחד של עבודה. זה רק סוג אחד של עבודה. אצלי למשל העבודה, לא על זה. כי אני די מרגישה ביטחון בדרך כללי. עכשיו, אתה יודע שאחרי 11 שנה יחד, אנחנו במלחמה עברנו לגור ביחד. 11 שנה דגלנו בזה. אנחנו אוהבות את זה שיש לנו שני בתים. בדיוק. ובאמת זה כיף, ואנחנו לימדנו ככה המון מהתלמידים שלנו שני בתים. מה, אמרנו שזה סטארט-אפ. זה סטארט-אפ, באמת. יותר זול גם ממזונות. אני אתן, אגב, אני אתן לגמרי, גם ורד ואני, אנחנו מאוד ברור לנו, לא מתחתנים, אין מגורים משותפים, כאילו אנחנו... מה פתאום, מה? אין שיחה על זה בכלל. את המשכנתא ואת הילדים ואת האור. זה נורא. ו-11 שנה אנחנו מלמדות את התלמידים שלנו לחיות בשני בתים, הכי טוב מי שיכול, וזה מתאים לו כמובן, כן? יש את אלה שאוהבים כפיות. אבל המלחמה הזאת, מה שהאהבה לא הצליחה לעשות, עשתה המלחמה. במלחמה הזאת התאחדנו ועברנו לגור יחד. חודש קודם עמדתי בפני כל הקהילה באיזה אירוע שיש לנו לראש השנה, ואמרתי להם, השנה אנחנו עוברות לגור ביחד, אני אתמודד עם הקושי שלי, כי באמת אני מאוד מפרחדת מהביחד. שתינו צריכות את הספייס שלנו, כל אחת יש לה את העניינים שלה, את הילדים שלה. אמרתי, השנה אני מתמודדת עם זה. לא ידעתי שכמה שבועות אחרי זה, אנחנו לגור כבר ביחד, לא סתם ביחד, אלא בדירה שלה. לא, זה כאילו הכי מצחיק, כי אנחנו שתי פריבילגיות, אמרנו, לא, נבנה עוד יחידה, שלא נערבב, שאין לנו ספייס, שהילדים לא יופו, שהילדים שלך לא יהיו שם. בסוף, הגיעה המלחמה, ואלוהים רצה ככה, ואני מתמודדת את האתגר שלי, שאפרופו, שאלתי אותך את האתגר שלך, האתגר שלי, כל יום מחדש אני בוחרת בה ביחד, על פני הלבד שהוא הכי כיף לי וקל לי, ואני די, יכולה על להיות עם עצמי. די, תעסקי, זה נשמע שנורא קשה לך, אני רואה שנורא כיף לך. לא, מאוד כיף לי. אז זה בסדר. אפילו הבת שלי אמרה לי, בהתחלה היא צעקה עליי, איך את עוקרת אותי מחיי? אמרת, ובימים האחרונים היא באה לי, תדעי אחי מה, הרבה יותר טוב משציפיתי. אוקיי?
אוקיי? כי יש משהו באמת כיף, אבל אני לומדת את הכיף הזה, זה לא טבעי לי, יש לי אלרגיה לזה, כולי אלרגנית ליותר מדי ביחד, אוקיי? ואנחנו לומדות את זה, אז אני כל יום מחדש לומדת את האחדות, לומדת ושולחת לעם ישראל, לומדת ושולחת, כי זה לא טבעי לי, טבעי לי לבד. אז אני רוצה שכל אחד מאיתנו, אפרופו סמכות פנימית, א' יבין בכלל שהוא הסמכות, מחובר כמובן לאלוהים, למקור, לאחד, לאנרגיה, איך שתרצי לקרוא לזה, כן? Just name it, אבל לאחד הזה, ומשם יש את כל המידע, לא צריכה חדשות. אני שמעת החדשות אונליין, בפנים. אבל השנית, זה פעמיים, זאת אומרת, זה פעם אחת ללמוד לסמוך על הכל הזה, על הסמכות הזאת, אנחנו הסמכות. פעם שנייה, זה גם ללמוד לפעול מתוך המקום הזה ולהשפיע אותו החוצה. זאת אומרת, אני גם יודעת לבחור את הבחירה הנכונה בדרך כלל. אני יכולה לבחור באחדות על פני לבדות, למרות שהכי בא לי עכשיו זה לעזוב, כי זה מה שאני יודעת לעשות הכי טוב. אני יודע, אני בוחר להיות בביטחון על אף שהאוטומטי הולך לפחד מאוד גדול ואימה. אז אני חושבת ששם הסמכות שלנו בסוף נמדדת ב-actions, במעשים שלנו, בבחירות שלנו, רגע, רגע. טוב, אנחנו ככה ממש ככה לקראת סיום, ככה מסר. כותבים לנו שאחד המיקרופונים לא תקינים. זה האם המיקרופון שלי כשאני מדברת? לא תקין? שלי? למה? כשהיא מדברת, הנה עכשיו שאני מדברת, זה טוב? לא כשמדברים זה כשמשהו כשזה זז לדעתי. אוקיי, אני לא יודעת. האם עכשיו יש רעשים? טוב, אנחנו, הנה, עכשיו זה מעולה, זה כנראה שלך מריש. תסתייף יותר. טוב. אז לסיום, אם זה בסדר, אירן, אני רוצה לשים פה בצ'אט. לתוכנית שלנו שנקראת בטיפול, לקחנו את עם ישראל והזמנו אותו לספת הטיפולים, אוקיי? תוכנית רדיו שלנו, אחת מהתוכניות, מהפודקאסט שלנו. ומבחינתי עם ישראל זה כל אחד מאיתנו, כל אחד מאיתנו, אוקיי? ובהמשך ישיר לסמכות הפנימית, אם עולה השאלה של אוקיי, אז מה עכשיו? אז מה עכשיו? אז לעבוד, לעבוד תודעתית. מי שבא לו וזה מעניין אותו, אם זה בסדר, אני אשמח לשים פה לינק בצ'אט. יופי. אז הנה, אלימור תשים פה את הלינק, מצוין. אתם יכולים, מי שרוצה להזין לזה ולעשות עם זה עבודה. ויש מה לעשות עבודה. אנחנו יכולים להשפיע. הרבה מאיתנו זה הקולקטיב. לגמרי. טוב, שפיידי, אלימור, אני רוצה מאוד להודות לכם על הזמן וככה ועל הדברים האלה ושעזרתם ככה בעוד צורה להגביר את התאור ושיהיה לנו בשורות טובות במהרה. בשורות טובות, תודה לכולכם, לילה טוב. לילה טוב, בשורות טובות. זהו, עד כאן לפרק של היום. אם אהבתם את הפרק, אל תשכחו לדרג אותנו. אל תהיו קמצנים, תני לנו כמה כוכבים. אייטיונס, ספוטיפיי, גוגל פודקאסט, יוטיוב, איפה שאתם לא מאזינים, אני מאוד מקווה שהרווחנו לפחות 5 כוכבים מכם. תוכלו למצוא באתר הפודקאסט doingchange.co.il את כל הכישורים הרלוונטיים לפרק הזה. שם גם תוכלו להירשם לפודקאסט ולקבל מאיתנו תזכורת בכל פעם שעולה פרק חדש, וגם ממני הרבה מאוד תכנים מעניינים שקשורים לעולם השינוי, התפתחות אישית, עסקית וכל מה שאתם רוצים. פשוט תיכנסו לאתר doingchange.co.il ותוכלו לקבל הכל שם. אני מזמין אתכם גם לכתוב לי תגובות, מה אהבתם, את מי תרצו לשמוע בפרקים הבאים, או כל הערה והערה אחרת שיש לכם, מוזמנים לשלוח אליי ישירות למייל feedback@eranstern.co.il, feedback@eranstern.co.il, אפשר גם בפייסבוק שלי, facebook.com/eran.stern, או באינסטגרם, פשוט חפשו ערן סטרן מילה אחת באינסטגרם. אם אהבתם את הפרק, אל תשאירו את כל הטוב הזה רק עבורכם. בטוח שיש לכם חברים שגם הם רוצים שינוי, שתפו איתם, שלחו להם את הפרק הזה. ומילה אחרונה, אם אתם מרגישים שהשינוי בוער בכם, החלטתם שאתם רוצים שינוי ומוכנים לעשות את מה שצריך, לא את מה שנוח, כדי ליצור את השינוי הזה בחיים שלכם, אני מזמין אתכם אולי לעזר בי. זה יכול להיות בפגישת מיקוד חד פעמית שתעזור לכם להתמקד ולקבל כיוון או תהליך עמוק יותר. תוכלו לקרוא פרטים נוספים על כך באתר שלי, eranstern.co.il, בתפריט העליון פשוט תבחרו במה אני יכול לעזור לך, ככה זה מופיע באתר, eranstern.co.il. זהו להיום, אני אירן שטרן, שמח שהזנתם ונשתמע בפרק הבא.